ערב טוב לכם מבלפאסט, ערב טוב וצונן מאוד כאן בבירת צפון אירלנד. פעם ראשונה שנוכל לראות את נבחרת ישראל משחקת בשלג, אמנם שלג קליל מאוד, אבל כל הזמן יורד. בן בסד מזין, הכדור שלו יפה. הכדור זה הולך קצת נמוך, אבל מגיע בכל זאת לטיבי, טיבי מחזיר את זה טוב, וכמעט שער עצמי, כמעט שער עצמי. וגם שכטר היה מעורב שם. כמעט שכטר שברת מסורת. כן. אף אחד לא לוחץ על הכדור. אף אחד לא לוחץ על הכדור. דיוויד שולח את המסירה שלו. הוואט יוצא. זה הכדור שלו. התקפה מסוכנת של הצפון עירים עם הנעת כדור טובה מאוד. כדור מסוכן. ניסיון של אבנס. שוב לכדור אבנס ולא מצליח, אבל אין לישראל אף שחקן כדי לנסות ולצוד את האירים. נטחו מנסה להגיע לתיקול ולא מצליח. לפרטי שולח את הכדור שלו טוב לברנט. ברנט עם כדור עומק, עובר את כולם ויוצא לחוץ. רץ טיבי עכשיו יחד עם פטרסון. פטרסון מנער אותו כאילו הוא לא קיים. זה מצב מסוכן מאוד, וזה עדיפה גדולה, ועוד אחת עכשיו, ואולי עוד ניסיון. ומי תוקף את השחקנים? הכדור, אף אחד. תנו לו את דודו הוואט, כבוד. דודו הוואט נפצע, שיוציאו את הכדור החוצה. אתה לא פה הצלה, חבל לך. אתה יודע מה? ככה מבקשים סליחה. כיפר על מה שהיה נגד פורטוגל. ככה מבקשים סליחה. עצירה גדולה גדולה של דודו. תשמע, באי הזה הוא נותן את המשחק הכי גדול שלו בנבחרת ישראל. זה היה אמנם בדבלין, המשחק נגד אירלנד, וגם עכשיו, פשוט עצירה עצומה. אני רואה שגוטמן מתייעץ. מתייעץ? כן, טוב, שזה היה לנו 15 דקות עכשיו. עכשיו מתייעץ, לגמור את ההתייעצויות. וזו הזדמנות עכשיו. צפון אירלנד ניצלת פה עם מצב. מליקסון היה פה עם מצב פנטסטי. בוא נראה את המצב הזה כאן. חטיפה מהאוט, פשוט חטיפה מהאוט, יצרה פה מצב משום דבר. הכדור איכשהו מגיע שם, זה אפילו לא מסירה, ומליקסון הייתה לא נוחה. לא. הנה הכדור של נטחו כעת. כדור עומק טוב. זהבי מנסה להגיע לכדור. מליקסון, זהבי, ועמדת בעיטה לשער. מוצא את קרול מוכן. הנה הבעיטה הראשונה של נבחרת ישראל למסגרת. ועכשיו זהבי נותן הכדור לבן בסט. מקפיץ אותו פנימה. הנה הזדמנות עכשיו. הנה זה בא. שער של רפאלוב. שער של רפאלוב. דקה 77. יופי של התקפה, יופי של שער של ליאור רפאלוב, וישראל עולה ליתרון 1-0 באחת ההתקפות הבודדות במחצית השנייה. ממש התקפה כל כך בודדת שכל כך קר לה. אבל איזה כדור מקבל רפאלוב בצד שמאל, ואיזה ביתה. אבל הנה אתה רואה, כשמשחק יש שני שחקנים שמחויבים לפס, אם זה אבי ועם רפאלוב, זה נראה אחרת. זה נראה אחרת, זה אבי או איש שמתחיל את ההתקפה הזאת, והוא לא חפש, לא חפש את המהלך הארוך, אלא חפש את הפס הקצר, והוא נותן את הפס הקצר, ממשיך את התנועה פנימה, וכשממשיך את התנועה פנימה הוא מחזיק על הבלם אחד, ובגלל הבלם האחד הזה זה גול של המחליפים. אפשר לקום ולמחוא כפיים לאלי גוטמן. וליאור רפאלוב כובש את החמישי שלו במדעי הנבחרת. הנה עוד הזדמנות לנבחרת שלנו. והשני! הנה השני! וזהו עכשיו בן בסט שנועץ את השני, ונבחרת ישראל עומדת לנצח כאן בגדול את נבחרת צפון אירלנד. אבל עדן בן בסט שוב. כל המחמאות לליאור שכטר. איזה פעולה של שכטר. איזה פעולה נהדרת של שכטר. גם ההשתלטות על הכדור, שאמרנו, אחד הוא ייקח, אחד הוא ייקח, אז לא רק שהוא לוקח את האחד הזה, אלא גם תסתכל על המעבר הזה שלו. זה מה שהוא צריך לעשות בצד ימין, זה מה שהוא יודע לעשות. אני אגיד לך, העירים לא רוצים להוציא את הכדור לחוץ, זה לא לבזבז זמן, וטעות גדולה מאוד, דווקא של ג'וני אבנס. אמרנו, אחד הוא ייקח נגדו, אז את האחד שהוא לקח נגדו, הוא צריך להפוך לבישול שני, שני בישולים לשכטר, ומחמאות לגוטמן, אתה יודע מה, לא רק על החילופים שלו, אלא גם על ההתאפקות בחילופים. כי אני חושב שכולם רצו ששכטר יוחלף, חוץ מגוטמן שהשאיר אותו ובא על שכרו, ונבחרת ישראל מנצחת, מנצחת יפה, ושוב, עוד שלב בהתקדמות של הנבחרת של גוטמן, בהתקדמות היום זה זהבי ורפאלו. נבחרת ישראל מנצחת כאן הערב את נבחרת צפון אירלנד בבלפאסט 2-0.